היכן המרגלים? היכן הם מבלים? הם אמורים היו לחזור לפני ימים. אני מכיר אותם. הם הטובים שבסוכנים. מדוע לא חזרו במועדם? שלחתי את טובי בנינו אל עבר הנהר למצוא סדקים בעיר החטאה. על לוח העיתים כבר מאוחר, חלפה מזמן כבר השעה. אולי שלחתים אלי מותם, אולי נפתו אחר הארץ הטובה. אני יודע שטובים כמותם מתי מעט יש בצבא. טובי בנינו נחשונים לקפוץ, קלים להישלח. אם לא ישובו מדמים ובוץ, חרבם על צווארי תונח. שלחתי את טובי בנינו אל הנהר ממול, לבדוק אם שם הארץ מוכנה, לפתוח בפנינו המנעול, ואם לעם יש תקנה. טובי בנינו מתעכבים, אולי שברו אותם בלב הכרך, בינות, פירות ומגדים, המון אדם אותה מטבח. טובי בנינו נחשונים לקפוץ, קלים להישלח. אם לא ישובו מדמים ובוץ, חרבם על צווארי תונח. הלך לי אליעזר למשימה נעלמה ונעלם, נבלע באדמה. אישי ואלופי יחדיו הלכנו במדבר, בחום ובצמא. יום יום אני עומדת ומתפללת לשלומו, ומקווה שיהושע לא שלחו לעולמו. אני חושש מיום נמהר, בו צדק מהארץ לא יצמח, וגם שומר מכל משמר שאיש הארץ לא תיקח.